שלום לכולם, אנחנו במגזין החדשות הטובות של תיכון עמית קריית מלאכי. היום הכתבים שלנו בשטח יביאו לכם את היוזמות היפות של עם ישראל, ונעבור לאורון אלישייב, כתבנו בדרום. תודה לך עודד, אנחנו עכשיו בדרום. 10,000 ארוחות נתרמות מדי יום על ידי ארגון לקט ישראל למפונים בדרום. תודה רבה, בחזרה אליך עודד. תודה אורון. יוזמה נוספת של אומני ישראל, נעבור לכתבנו ירין מוקמל שמסתובב בארץ. אליך ירין. שלום עודד, אנחנו פה בגבול הצפון, באים לפרגן לדמרים, לאומנים, שבאים להרים את המורל של החיילים. זה לא מובן באלה, בזמן קדש של מלחמה שהם באים, כל הכבוד להם. חזרה אליך לאולפן עודד. תודה ירין. כתבנו דוד מוסיף שאומנים מתנדבים גם עבור המפונים. אליך דוד. תודה לך עודד. אומנים, אנשי תרבות ואנשי חינוך הגיעו להעביר סדנאות ומופעים אל האנשים מהצפון ומהדרום שפונו. אפשר לצור איתם קשר דרך חשבון האינסטגרם או דרך הוואטסאפ. בחזרה אליך עודד. תודה דוד ותודה לכם שצפיתם בנו. נתראה במגזין הבא.